ברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט שלנו, הקוד לריפוי הגוף, הפודקאסט שמלמד אותנו כל יום מחדש, איך אפשר לרפא את הגוף, את החרדות, את הנפש, דרך כלים טבעיים בלבד, בלי תרופות, בלי כדורים. והיום אני מארחת את מור ואלה המהממות, ואני חייבת רגע להגיד שקודם כל, מי שככה שומע את הפודקאסט עד הסוף, אז תשתפו עם אנשים. המטרה שלנו באמת להגיע לכמה שיותר אנשים, לחשוף את הידע הזה, כל הפודקאסט הזה, המטרה שלו הוא באמת להוכיח שאפשר אחרת, שאפשר לרפא את הגוף, שלא צריך תרופות, קודם כל שאפשר לרפא, כי הרפואה לא באמת נותנת לנו מענה לריפוי, אלא רק לסימפטומים, וזה לא באמת עובר. אז זה הדבר ראשון, ודבר שני, באמת להראות הלכה למעשה, שזה עובד אצל אנשים רגילים, נורמליים, כמונו, כמוכם. וכל מי שמגיע לכאן היה פעם אחת לפני 3-4 חודשים, שנה, באיזושהי סיטואציה קשה, והיום הוא נמצא במקום אחר, אז אין שום הבדל ביניכם ששומעים עכשיו את הפודקאסט, ויכול להיות שאתם חווים קשיים בחיים, לבין אנשים שאני מזמנת לכאן. מאוד חשוב לי להגיד, אז ברוכים הבאים למור ואלה המהממות, ולעוד פרק בפודקאסט. מה שלומכם? איזה כיף להיות פה. תודה על ההזמנה. איזה כיף. מאוד מתרגשת. איזה כיף. האמת שאני כל הזמן מתרגשת, בכלל בפודקאסט הזה, כי קודם כל, להביא לקדמת הבמה את המטפלים המהממים שלנו, המטפלות, בשיטת המקור, וזה כמו חזון אישי שלי. בדיוק דיברתי על זה עם ניר השבוע, ואמרתי לו, החזון האמיתי שלי היה, כשאני פתחתי את הבית ספר הזה למטפלים בשיטת המקור, זה מה שאני חובה ברגעים אלו, למרות שהגענו לזה בדרך שלא דרך, כי כל אחד יש לו את המשברים שלו, ואת נקרא לזה השיעורים, והגעתי אבל למקום שאני באמת יכולה להגיד, שהשיטה עובדת לא רק אצל פטריסיה יהב. וזה הישג אדיר. בדיוק, והיא עובדת אצל עוד מטפלות, וזה כיף גדול, כי מבחינתי זאת זכות. ממש. זכות להעביר את הידע, זכות לגעת באנשים שאני לא פיזית נוגעת בהם, אבל אני יודעת שאני נוגעת בהם. אדוות, את מייצרת אדוות. אדוות, זה כאילו גדול יותר ממני בכלל. זה כבר לא אני, כבר לא קשור אליי. אז זה ההתרגשות האישית שלי, כשאנשים מגיעים לכאן. אז תודה לכם שהסכמתם להגיע, תודה שהסכמתם להיחשף. לא כולם, אני חייבת להגיד, לא כולם מוכנים להיחשף. אני חושבת שזה מאוד חשוב שכמה שיותר אנשים ייחשפו לזה וידעו שאפשר לשנות. לא לקבל את המצב הרע כמו שהוא, אלא אפשר לשנות כל סיטואציה, כל רגש, כל דבר בחיים שלנו. איזה מהמם, איזה מהמם. אז מור, תציגי את עצמך בכמה מילים. מאהבה. אז אני מור בן אבי, בת 40, עוד מעט 41. מהרצליה, אני אימא לשניים, נשואה באושר, ועברתי מנהרות חושך כדי להגיע לאור. האור הרבה יותר חזק אחרי המנהרות, אני חייבת לציין. וככה החיים מובילים אותך למקומות שלא דמיינת, כמישהי שבכלל אמרה, מה זה עולם הרוח, מה זה השטות הזאת, כזה. אני זוכרת שגם בת לתהליך אצלנו. מאוד סקפטית. מאוד סקפטית, וגם היה לך איזה 2-3 מפגשים עד שהתחברת. מה? אני לא הסכמתי לחתום לניר על הטופס במשך 3 מפגשים. אמרתי לו, לא, אני לא יודעת, אני... באמת? כן, כן, זה ממש, בדיוק, זה ממש לא אני היום. ומאז בעצם, מלפני 4-5 שנים כבר, אני בהתפתחות מטורפת, אני מטפלת, עצם זה היה כל כך רחוק ממי שאני, ועם כמה שכאילו זה תמיד היה בי, מי חשב שאני זה? ואני מטפלת ואני עוזרת לאנשים, וזה בעצם הסמים שלי במרכאות היום, זה מה שנותן לי את החיות שלי. ותודה לך על הכלי המדהים הזה, ועל הזכות דרכו בעצם לעזור לאנשים. יש יותר דבר מזה, אין, לא קיים. זה הסם הכי טוב שיש. נכון, זה הסיפוק הכי גדול, זה לעשות משהו שהוא אלטרואיסטי. את יודעת, אנחנו נשמות שמגיעות לכאן, כל הזמן לעבור תיקונים ושיעורים. ורוב האנשים, לצערי, נמצאים במקום מאוד אגואיסטי, מאוד ממקום של בשבילי, לקחת. הנפש הבהמית. ממש, הנפש הבהמית. וברגע שאת כבר מגיעה לשלב, שאת בלתת, ובמקום האלטרואיסטי,
בנפש רוח, בנשמה, במקום מחובר לעצמך, שאגב, בשביל זה באת לעולם. נכון. כל נשמה שפה, בדיוק. בדיוק, אז את פורחת. זה כזה טוב להיות טוב. זה עושה, וואו, משפט יפה. זה עושה טוב להיות טוב. באמת, זה בפשטות, זה כמו לא פשוט להיות פשוט, זה כזה טוב לעשות טוב. זה מהמם, זה כמו סלוגן כזה. כן, זה עושה טוב להיות טוב. בדיוק כמה מישהי אמרה לי משפט מגניב, אמרת לי, פטריסיה, את יותר טוב מרגיון של הדס. כן, לגמרי. אתה פעם ראשונה שמישהו משמע אותי לרגיון של הדס? הדס, במיוחד. את לא מבינה, מה שהתחלתי את ההליך, אני רגועה, ואני לא לקחתי כלום, אני נשבעת. ואין לזה מחיר. אין לזה מחיר. אז אני ככה בהתפתחות שלי ובטיפול, ואני עושה סדנאות והרצאות והפרשות חלה רוחניות, מתפתחת, ואני חייבת להגיד שהדרך מתגלה להולכים בה. זה אחד המשפטים הקבועים שלי שאני מזכירה לעצמי, בנוסף להקצב שלי מדויק, ואני נאמנה לו. זה שני משפטים שהולכים איתי ביחד, ואני ממליצה לקחת אותם איתנו ולזכור אותם. הדרך מתגלה בהמשך, אני מסכימה איתך. לצועדים בה, רק לצעוד. לצועדים בה, נכון. רק לצעוד. יפה. אז מדהים, אז אלה, בואי תציגי את עצמך. אני אלה לוסיה בורנשטיין. אני בתחום הרוחני מאז ומעולם כנראה. גם כשהייתי קטנה, לא זיהיתי את זה, אבל כן הייתי מקבלת מסרים וכן זה, אבל הייתי בבית שמאוד אתאיסטי, אז לא ידעתי לפרש את זה, אבל כן הייתי מדברת עם המלאכים, אבל לא ידעתי שזה זה. לפני 5-6 שנים נחשפתי לשיטות של פטריסיה, עם ה-access bars, והתחלתי, כאילו עשיתי כמה קורסים של ה-access bars, ואחר כך בקורונה הלכתי לאביחי אבואב, עשיתי קורס של 0.5 שנה של גם כל מסע הנשמה. מסע הנשמה וחקירה, וגיליתי שאני יכולה, מאוד קל לי לתקשר מסתבר, אני ככה נכנסת לזה ואני מתקשרת ואני עוזרת לאנשים, זה מאוד כיף. ומה שמדהים זה שחיברתי את התקשור עם ה-access bar, זה יצא דברים מטורפים, שאני עוזרת לאנשים נקות. תוך כדי גם כל מיני, אני בשנים האחרונות חוקרת ופותחת בקלפים ועושה היום זה מה שאת עושה או שאת עושה חוץ מזה את עובדת? אני עובדת. ניסיתי שנה ככה לעשות, להיות עצמאית וזה לא עלה, למרות שראיתי, כל פעם שאתה עזרתי לאנשים זה מטורף, כאילו האנרגיה שאתה מקבל מזה זה מטורף, כאילו האקסס, התקשורים, אתה אושר, כאילו חבל על הזמן, ומשהו לא זז. אז פניתי למור. לעשות 1 על 1, ככה להזיז את הדברים, וחיברנו כאילו, והיום זה התחיל לזוז, והיום אני מציירת, לקחתי את ההצהרות, אני לוקחת את מה שלמדתי, ואני מנסה להעביר לאנשים בצורה של ציור, של... אבל רגע, לפני שאנחנו נגיע להיום, בוא נלך רגע להתחלה. כן. בעצם את עברת תהליך, כי את הגעת ממקום שגם היו לך חרדות, וגם הרגשת תקיעות בחיים. משהו לא זז, משהו כאילו, לא זז, את לומדת, משהו לא... איך מגיעים למצב שאת אומרת לעצמך, טוב, אני הולכת עכשיו ל1 על 1, כי הרבה אנשים נמצאים במקום הזה, שום דבר לא זז, והם מרגישים תקועים, ויש להם חרדות, אבל הם לא עושים את הבחירה הזאת לבוא ולעשות שינוי, או... כי הם מפחדים, כאילו, ואת גם עשית המון דברים, הלכת גם לפה וגם לפה, וגם למדת, וגם עשית, אז כאילו, למה שזה יעזור לך? כי אני מקשיבה לסימנים של היקום, וכל הזמן הקפיצו לי את מור מול העיניים, אמרו, את צריכה ללכת אליה, היא הייתה אחת המנטוריות בקורס שלמדתי אצלך, אוקיי. וכל הזמן זה קפץ לי, את צריכה, אמרתי, וגם המצב שלי הכספי, האמת, לא היה משהו, וזה להוציא על עצמך, ואז כאילו אמרתי, אני מנסה. היה לי תחושה שאם אני לא עושה משהו, את ככה, אני נשארת ככה, משהו כאילו לא יזוז. חייבים אהבה עצמית בעיניי. כן, אתה צריך לעשות משהו. זה ממש לימוד של אהבה עצמית. ידעתי שיש כלים, ידעתי שאפשר. כאילו ברגע שעשית את הקורס, הבנת גם דברים על עצמך. נכון. שרצית יותר לפתור אותם לעומק. כי זה לא מספיק קבוצה. אתה צריך אחד לנקות את האמונות, לעבוד על דברים בצורה יותר עמוקה. נכון, בצורה יותר עמוקה, ואז בעצם קלטת, אמרת, אוקיי, אני גם מבינה שאפשר אחרת, כי אני רואה פה את הקורס, אני רואה תוצאות, אני רואה דברים, גם בטח דברים גם קצת זזו בקורס, והתחלת להבין דברים על עצמך, ואז יש לך המון, ואת אומרת, טוב, אבל אני רוצה יותר, אני רוצה כאילו משהו יותר עמוק אישי. נכון. משהו עמוק אישי.
אתה צריך לעבוד על דברים טוב, כדי שזה, כאילו, לעשות את כל התהליך כמו שצריך, לא רק ללמד ולהעביר הלאה, אתה צריך על עצמך לנקות דברים, והאמת גילינו המון. אוקיי, אז בוא נדבר קצת רגע על איך הרגשת לפני. מה היה ההבדל? לא מה ההבדל. אני רוצה ממש ניגע רגע שנייה ביותר עמוק שלך. שאת אומרת, משהו לא זז ותקוע לי, וגם מצב כלכלי שזה דבר לא פשוט. איך את מתמודדת? אתה עובד מיום ליום, אתה די מתוסכל, מנסה כל מיני דברים מסביב ולא מצליח לך. זה מעניין שאת אומרת מתוסכל ומנסה, כי אני שאלתי עלייך. עליי, אני ניסיתי. את לא עונה לי עלייך. עליי? אני אומרת רגע אני אומרת שאני, בדיוק, אני ניסיתי. תראי איך אנחנו רגילים להסתכל. ממש. אפשר לצאת מהתמונה, זה לא אני, אתה מתוסכל. האמת, אני הייתי בתקופה של, נכון, התחלנו, הייתי בתקופה של בין עצמאית לחזור לעבוד, וניסיתי כל מיני עבודות, ופה, ולא הלך, ופה, זה היה ממש מתסכל, כאילו, חיפשתי עבודה, וזה לא הסתדר, וגם אתה צריך את הכסף, אבל אתה לא אוהב להיות בעבודה של זה, ואתה יודע שאתה צריך להיות משהו, ויש לי אנרגיה לעזור לאנשים, ואני לא מצליחה לעשות את זה, זה פשוט היה... זה מאוד מתסכל. היה כאילו, דחף אותי, יאללה, תעשי משהו, אחרת זה לא הולך ככה. לא יזוז. להניע את האנרגיה. כן, אז פניתי למור, והיא שמחה לעזור. התחלנו לעשות אחד, ואפילו אני יכולה להגיד להם, בטח. שהיה תקופה, פתאום לא היה לי אפילו שקל, פתאום היה נפל, כאילו דעת שיש את הירידה הזאת, שפתאום אתה לא יכול להוציא אפילו את 200 שקל, ואמרתי לה, שמי, אני רוצה לעשות את התהליך, אבל אני לא יכולה לשלם לך עכשיו, זה כאילו לא נעים לי, והיא אמרה לי, בואי, נעשה, אחר כך, ואחר כך קיבלתי כסף. It's not about the money, כאילו זה באמת לא היה כזה. כן, אבל הרבה פעמים זה עוצר אנשים, אותי זה כאילו סוג של הצער, אבל אמרתי, אני אשאל אותה בכל זאת. נכון, אני שמחה. אני שמחה שלא אמרת, טוב, להגיד לי, אני לא יכולה עכשיו, ואני שמחה שגם נפתחת בפניי ושיתפת, זה גם לא מובן מאליו. זה לא קל להודות שאתה לא יכול לקנות אוכל לילדים שלך, אבל אתה רוצה לטפל בעצמך, כי שאתה יודע שזה ישתנה, זה סוג של דיסוננס, כן, כאילו, מה אני אעשה? וכן, היא עזרה לי. ויש שינוי, והיה... חבל הזמן. כן. איזה מדהים. היה לנו תהליך מדהים, אני חייבת להגיד שאלה הייתה מטופלת מדהימה. היא מתמסרת, היא נכנסת, היא אמיצה, היא קשובה, היא פועלת, היא עושה משימות. היא כאילו באמת קיבלתי את הדבר הכי טוב שיכולתי לקבל בתור מטופלת, כי היא הייתה איתי בתהליך, ולא כולם שמגיעים מוכנים להיכנס ככה לעומק, ואני גאה בה, אני עפה עליה, מה זה גאה בה? אני עפה עליה על זה. זה דברים גילינו. כן. תכף אנחנו נדבר על באמת מה גילינו, ואיך באמת, מה גיליתם, ואיך באמת, איך עושים את השינוי הזה? כאילו, את באה ומספרת מצב מאוד קשה, תסכול מאוד גדול, שאת חובה. וגם מצב כלכלי לא פשוט, וזה גם לבוא ולהגיד את זה, ואז יש בתוכך גם, את כל הפחדים עולים, החרדות, הדברים, זה לא מובן מאליו. אז איך מטיפול שהוא בכלל לא תכלס, כאילו, אני אומרת, אנחנו לא מדברים פה על איזושהי בעיה פיזית, אנחנו מדברים על עמוק בתוך הנפש, חרדה, ותסכולים, ומועקות, ותקיעות. אני חושבת שהמון אנשים נמצאים במקום הזה של תקיעות. אז כאילו, אז אוקיי, אז את מגיעה אלייך לאבחון, ואת מבינה את השורש. מה השורש שגיליתם בעצם? על מה כל הדבר הזה ישב, שהוא היה ממש ממש עוצמתי? תראי, זה כביכול לא מתקשר, אבל זה מתקשר. השורש כל פעם חזר, בכל סשן, בכל פגישה, היה אני לבד. אני לבד. אני לבד. מעבר לזה, מתוך אני לבד, יצא אני לא מספיק טובה, אני לא אהובה, יצאו המון קרניים, אבל זה התבסס על זה וישב על זה, וכשאני מרגישה לבד, אני תקועה. נכון. אני לא יכולה לזוז, אני קפואה. זה משהו שליווה אותי כל החיים, כאילו בדיעבד. כאילו מה שאני קטנה, היה לי הרגשה שאני לבד, בגיל 20, היום אני בת 48, בגיל 20 עשיתי רגרסיה. זה גם חלק שאני תמיד מחפשת את הרוחניות בחיים. עשיתי רגרסיה, והגעתי לסיטואציה של אחורה, איזה גבר שמת לבד. בחיים אחרים. בחיים אחרים.
כן השתחרר, היה לי כמו חור כזה, לפעמים אתה הולך ויש לך חור כזה, היה לי הרבה שנים חור כזה, מרגיש כאילו כואב לך בבטן, אבל כאילו חור, וזה שחרר את ההרגשה, אבל זה לא באמת, כאילו זה היה רק פעם אחת שהלכתי לרגע, זה לא באמת כאילו, לא פתח. פתר את הבעיה. איזה מעניין זה מה שאת אומרת, כי... אבל ראינו את זה גם אצלנו. כן. זה עלה גם אצלנו בסשן של הגלגולים. זה בעצם ההבנה הזאת שאנחנו כפרסונה מורכבים, לאו דווקא ממה שחווינו בחיים האלה. יש לנו עוד חיים, ואני יכולה להגיד שאני מכירה את זה מקרוב, הרבה אנשים שיש להם את התחושה של הלבד, הם לא מביאים אותה בכלל מהחיים האלה. כאילו, אני יכולה להגיד על עצמי שיש לי תחושה של לבד מאז ומתמיד, וזה מצחיק, כי תריסי אהב, כאילו, את לבד. וכן, וזה הולך איתי המון המון שנים, וגם אני עשיתי הרבה רגרסיות, וגיליתי באמת שזה דברים שאני מביאה אותם מגלגולים. על פניו גדלתי עם עוד 4 אחים, משפחה גדולה, מאוד מחוברת, מאוד זה, איזה לבד, נשואה, יש לך ילדים, ולפעמים אני יכולה עדיין להרגיש את הלבד הזה. עכשיו, חשוב להגיד ולציין שזה לא נעלם. זה תמיד שם, זה תמיד ילווה אותי, אבל זה בווליום מאוד נמוך, אני יודעת לנהל את זה, זה כבר לא ינהל אותי, ההפך זה אולי ידחוף אותי, אבל זה תמיד נשאר שם. זה חבר לכל החיים. בדיוק, זה תהליך. אנחנו לומדים להתחבר איתו, להיות חברים שלו. נכון. זה גם חוסר ביטחון, גם כל דבר שבעצם קיבלנו והולך איתנו, המטרה היא לא להעיף אותו, הוא לא יעוף לעולם. נכון, וחשוב להגיד את זה, כי הרבה פעמים אנשים אומרים, בוא נעיף, בוא נוציא, בוא נשחרר, בוא לא, אני גם מחכה להיות בסדר, הנה, לא, אני עוד לא בסדר, כי אני עוד מרגישה חסרת ביטחון. זה לא המדד, זה לא, ואז אתה נשאר תקוע בסיפור הזה, צריך להבין שאנחנו פשוט נותנים לו יד, ואנחנו חיים ביחד איתו. יש משפט שאני מאוד אוהבת, שמה ההבדל בין אמיץ לפחדן? שניהם מפחדים. האמיץ עושה את זה בכל זאת. נכון. וזה בדיוק ככה. יש 2 אנשים שירגישו אני לבד. אחד, יחד עם זה, יעשה, יתקדם, יהיה חברותי. הוא יבין שזה ביחד איתו, ויש אחד שיבודד את עצמו וירגיש אני לבד, אני לבד. זה לדעת לחיות עם הדבר הזה. אני מסכימה איתך. יש את המשפט הזה שאת למדנו להגיד, יש לי אותי. זה תמיד כל הזמן אני שמתי לי יש לי את המשפטים האלה ש... יש לי את זה פה ככה. כן, יש לי אותי. יש לך אותך. יש לי אותך. חד משמעית. תמיד יש... זה מאוד מאוד חשוב, וזה משהו שמלווה אותך כל החיים, וזה משהו שאת צריכה גם ללמוד לחיות איתו, ויחד עם זאת, לא ליפול לתוכו. שזה לא פשוט. מאתגר מאוד. בדיוק, אבל זה גם חשוב שזה יהיה במודעות. נכון. כי אם במודעות שלי אני חושבת שאני באה לעבור תהליך וזהו, כל החיים שלי עכשיו תותים, אז לא. כפרה, רק התחלת. רק התחלת. את התחלת לעלות במדרגות, מדהים, מלפני זה היית במישור. התחלת לעלות במדרגות, אבל זה מדרגות, ואנחנו עולים, וזה הקטע, זה העבודה היחידה שבאנו לעשות פה. כל אלה שיושבים במשרד מול המחשב כפרה, זה לא עבודה. נכון. העבודה האמיתית זה לעלות במדרגות, זה העבודה האמיתית. זה מה שאני אומרת גם, זה קטע שאת אומרת את זה, כי אני תמיד אומרת, ההתפתחות היא ככה. היא ספירלית. בדיוק, ספירלית והיא למעלה, נכון. וזה תמיד למעלה. עכשיו, גם אם נעצרת, את כבר לא פה. נכון. את כבר פה. אז גם אם נעצרת מפה, את ממשיכה עוד למעלה, ואין לזה סוף. למה? אותו דבר כמו שברגע שנולדת, את רק לומדת. למדת ללכת, למדת לדבר, למדת קרוא וכתוב, למדת בבית ספר, למדת איזה... סיימת בית ספר, אז את מתחילת הבית ספר האמיתי, עכשיו את צריכה להתחיל ללמוד לחזק שרירים, אהבה עצמית, ביטחון עצמי, דימוי עצמי, לאהוב את עצמי, להעריך את עצמי, ברגע שאני אעריך את עצמי מספיק, גם כסף ייכנס לחיים שלי, כי הוא רק אנרגיה. אז כאילו, זה באמת, כאילו, זה... משולב, פסיפס מטורף. וזה לא נגמר, חשוב לי להגיד, זה לא נגמר, זה לא נגמר. את מסיימת, עשית משהו, עכשיו את יותר חזקה, עכשיו התחלת לצייר, אבל עכשיו את צריכה אולי לעבוד על העניין הזה של הביטחון העצמי. להביא את עצמי לקדמת לבמה. כאילו, לאט לאט, הכל, וברגע שאת תעברי גם את המכשול הזה, יהיה לך עוד מכשול, כי זה החיים. אבל זה אתגר. זה לא מכשול, זה אתגר ואני יודעת שאת לימדת אותי את זה, אז זה אתגר, וזה כיף אתגרים. נכון. וזה כיף, וזה הסוויץ' שאנחנו צריכים לעשות בראש, שזו העבודה שבאנו לעשות, וזה רק אתגרים. נכון. ויש גמול אחרי את כל אתגר, אסור לנו לשכוח, יש גמול מטורף. יש. אז זה כיף. מילוי הכלי בקבלה, זה נקרא, בעולם מוריד אותך לקליפות, ואת מתבוססת בקליפות, את מרחיבה את הכלי, נכון. ואז עולה למעלה למילוי. ואז ברגע שאת במילוי, עוד פעם מוריד אותך לקליפות. עכשיו, איך זה בא לידי ביטוי? החיים.
פתאום יש לך תקופה שאת על הפנים, אין לך כסף, לא יודעת מה לעשות, לא יודעת מאיפה להוציא, את יורדת לקליפות. שם את מתחילה לגלות כוחות, מתחילה לגלות את עצמך, את מרחיבה את הכלי, את כבר לא הכלי הקטן, הכלי שלך גודל. לא פשוט. אז את מרחיבה את הכלי, ואז את עולה למעלה, ופתאום את קוצרת את הפירות. ופתאום את אומרת, וואו, ופתאום, פום, עוד תקופה. הנה, קורונה, אחר כך מלחמה. נכון. זה לא כי מישהו מושך בחוטים ועושה לנו דווקא. זאת התפתחות. מה כן אני רוצה לומר, וזה חשוב, שאם את נמצאת במקום הזה, תברכי את זה, כי זה אומר שאת מתפתחת מהר. יש הרבה אנשים 20 שנה יישארו באותו מקום. הם עדיין בקליפות, אבל הם עוד מרחיבים את הכלי, והם עוד לא הספיקו, והם עוד לא באמת גילו את האור, והם עוד לא באמת במילוי, ואלה אנשים שעושים התפתחות אישית, הם באחישנה. מה זה אחישנה? מהירות. כן. הכל קורה מהר, גם היום עובר מאוד מהר. ראשון חמישי, פתאום ראש השנה, פתאום הגענו לפסח, פתאום הגענו לחופש הגדול. למה? כי אנחנו בהתפתחות. נכון. תשאלו אנשים שלא נמצאים בהתפתחות, הזמן לא זז. נכון. הזמן לא זז. זה זז למי שנמצא בהתפתחות. נכון. כי הזמן לא קיים. זה בדיוק. הכל מואץ. ההתפתחות מואצת. נכון. אז אם אני עכשיו נמצאת במקום הזה, ואני מדברת גם אליכם, למאזינים, מי שמקשיב עכשיו ונמצא עכשיו, קשה לו. אני אומרת, קשה בעלייה. נכון. כי כשאנחנו באזור נוח, שום דבר לא זז. נוח לך, לא קשה לך, לא קשה לך, לא קל לך, בסדר. אבל כשקשה לך, את מטר מהזהב. את בדיוק, אני לא אשכח את המשפט הזה שאמרת לי, באתי אלייך בוכה איזה יום אחד בקורס, וואי, הייתי על הפנים. ובאתי לה, ואמרתי לך, אבל תקשיבי, אבל קשה לי, ואני מפחד שככה וזה וזה, את אומרת לי, מור, הדקה לפני הזהב. וזה משפט שהולך איתי. הוא הולך איתי, ואני כאילו, הוא אחד הדברים שמחזקים אותי. וואו. הדקה לפני הזהב. את בבור, נכון, את בחושך, אבל איך תמצאי את הזהב אם לא תחפרי? הדקה לפני הזהב. ובגלל זה כל פעם שיש קושי, תודה בורא עולם, תודה גם על הקושי הזה, זה אומר שתכף אני מוצא זהב. כזה. זה צמרמורת בכל הגוף. האמת, לאנשים קשה להגיד תודה שקשה להם. נכון. אבל הכל זה שריר. קשה לנו הרבה דברים. הכל זה שריר. יש שריר בחדר כושר, לגוף הפיזי, ויש שריר תודעתי. נכון. שזה הרגשות, זה המחשבות, זה השרירים שבאנו לאמץ. חדר כושר של תודה. כן. אני בדיוק שומעת אותך, ואני חושבת על התקופה שהתחלת את כל העניין הזה, לפני המון שנים. אתם הייתם במקום מאוד מאוד נמוך, את וגילוי נאות, אליי גיסתי, לא דיברנו על זה, אבל היא גם גיסתי, ואת ואחי הייתם במצב מאוד מאוד קשה בכלל, תודעתי, הייתם במצב מאוד הישרדותי. נכון, ובאתם אלינו. בדיוק, ואני זוכרת את השיחה הזאת שעשינו, ופתאום משהו נפתח לכם בכלל, משהו ענק בחיים שלכם. ועד אותו רגע זה היה מאוד מאוד מצומצם, כאילו אין להסתכל, זה המצב, זה הבעיות שלנו בחיים, אף אחד לא יוציא אותנו מזה, אין לנו. ופתאום כשפותחים את התודעה, איך אני אומרת? זה המצב. נכנסו דברים. מה עוד אפשרי? מה עוד אפשרי? היינו במצב של, בוא נגיד, ממינוס למינוס, לעבודה שנייה, כאילו בין עבודות למינוסים, לדיסקול, ואז כאילו התחלנו לעשות אקססים. נכון, וגם עם הרבה תודעה, כאילו תודעה אחרת. העניין של תודעה כאילו של מצומצמת, של לא רק מינוסים, קורבנות, שיפוטיות, אשמה, באשמה, אני לא גדלתי. זה מגיע בחבילה, זה מגיע עם החבילה. בדיוק, ואז שפותחים את התודעה, אני זוכרת שזה התחיל משאלה. אלה באה עשתה אצלי כמה קורסים, אבל הכי לא. ואז אמרתי לאחי, איזשהו יום אחד שדיברנו, ועשינו שיחת ניהור כזה, ואז אמרתי, דבר אחד אני מבקש ממך, תשאל מי אני. מי אני באמת? קום בבוקר, תתחיל לשאול שאלות, תפסיק להיות במסקנה. אני זוכרת שהוא לקח את זה, ואמרתי לאלה, את עושה לו ברס. זה התפקיד שלך. תספר לכם שרוני, בעלי, היה בגיל 40, לא עבד כי הוא אוהב לעבוד, אלא עבד כי צריך לעבוד, לא ידע מה הוא רוצה בכלל, ולא היה קורא ספרים. נכון. אני הייתי מאלה שהם כמויות של ספרים בבית, והוא לא נגע בספר. אחרי האקססים, הוא התחיל לשרוף ספרים בכמויות מטורפות. נכון. היום הוא מטפל, הוא גם עובד, הוא עדיין מנהל פרויקטים, אבל הוא מטפל שיאצו, הוא מעביר את הידע שלו, את האנרגיה שלו. הוא מטפל מדהים. השינוי מטורף. הוא אלוף.
באמת, יום אחד הוא העביר לי איזשהו כאב שהיה לי, זה היה כמו קסם. הוא מטפל מדהים, אתם משפחה של מרפאים, בואי. כן, אנחנו משפחה של מרפאים. עד גבריאל, ההוא, זה... נכון, יש לי עוד שתי אחיות שמתכחשות לעצמם. לא, הוא גם היה, כאילו הוא קיבל הם רוחניים, אני לא מתקרב לזה. נכון. ואחרי זה, אני גם הייתי כזו. והיום הוא מאוד... וזה מדהים, כי זה כבר השינוי, את רואה, זה כבר כל השינוי שאת עברת. ביחד איתו. זה בדיוק, גם ביחד איתו. ואז הרצון לטפל בעצמך באחד על אחד, שפה הגיע השינוי האמיתי. אז בוא נדבר רגע באמת מה היה לפני ומה יש היום. בוא נדבר רגע לפני. לפני, כמו שאמרתי, היה תסכול, היה... איך, אם אנחנו רגע מפרקים את זה, כי אני אוהבת לפרק את זה. תפרקי. בשביל שזה יהיה יותר פרקטי למי שמקשיב. תסכול, הרבה אנשים בתסכול, אבל תני לי רגע תני לי דוגמה, נגיד, לאיזה מחשבות היו לך אז. אני לא מצליחה. עוד פעם, אנחנו בבעיות כספיות. מה אני עושה? כאילו, מה לעזאזל אני יכולה לעשות? כאילו, אני רוצה לצייר ואני לא מצליחה, כאילו, היה לי קטע כזה שאני מציירת מגיל 6, אבל לא יכולה, נתקעתי, לא יכולתי כאילו לגשת לזה. היה לי כאילו, אני רוצה לעשות משהו, לא, כאילו תקוע, את לא רוצה, את רואה את הציור ואת לא יכולה להתקרב אליו. את רוצה לעבוד ואת לא מוצאת עבודה. את כאילו, כזה סיטואציות כאלה של, וואו. מה אני עושה? וואו, ובאמת, כזה עולה לי לשאול אותך, כאילו, בקטע של המחשבות, כי אם את מאמינה שאת לא מספיק טובה, אז זה גם היה אני המאמין שלך, כאילו, וגם אני מבינה שהשיעור שלך בעיקר הוא כסף. כן, גם. עכשיו, כסף זה מעניין, כי כסף הוא תוצאה, הוא לא בעיה. נכון, הוא אנרגיה גם. בדיוק, חוץ מזה שזה לא, אנרגיה. כאילו, איך אתה מתייחס אליו. ערך עצמי בעצם, את זוכרת זה מה שאמרנו בהתחלה. בדיוק, כסף הוא רק תוצאה, כסף הוא לא בעיה. אני זוכרת שיש ספר שקראתי, ואחד הספרים הטובים שקראתי, זה Money isn't the problem, you are, של גרי דאגלס, מייסד השיטה של Access. קראתי אותו באנגלית, כי אין אותו בעברית. אבל זה ספר מאוד מאוד טוב, כי הוא אומר, כסף זה לא הבעיה, אתה הבעיה. לקחתי את כל הכלים, אני עדיין הייתי בתקופה שלמדתי את כל הכלים, אבל משהו לא הצליח. משהו לא הצליח, וגם לא הצליח ליישם, ולא צריך לקדם, ואז יש פער מאוד גדול, למה? והרבה אנשים התחברו למה שאני אומרת, כי עשית דברים, למדת Access, למדת סדנה על כסף, הסדנה שלי, נכון, לכסף. אז את מבינה שכסף זה לא הבעיה, אני מבינה שכסף זה התוצאה, אבל אני תקועה. מה אני עושה עם כל זה? ואז יש לך מין ידע של, איך גרי אומר את זה יפה, כסף פה, רק תיקח אותו. זה מעצבן. איך אני מושכת אותו לחשבון הבנק שלי? איך אני מושכת את הכסף מהיקום לחשבון הבנק שלי? מסובנו, כל הזמן לידינו, איך הוא לא נכנס. לידינו, איפה, פרקטי, איך אתה נכנס לי לחשבון, איך? זה מתסכל מאוד. הרבה אנשים ישמעו אותי עכשיו ויגידו, וואי, זה בדיוק זה, כאילו, גם אני מתוסכל מהדבר הזה. וזה בעצם, וזה עוד יותר מתסכל, עוד יותר קשה אפילו לעשות, כי להגיד, לפעמים יש רגע שאתה אומר, די, נמאס לי. כאילו, אני זוכרת שהיה לי מחשבות של, למה הכרתי את כל הדבר הזה? וואו. פעם הייתי מתוסכלת, והייתי פשוט מתוסכלת. בדיוק, תקשיבי, זה בול אחרי איזה שנתיים אחרי התפתחות, אני חושבת, אני אומרת, למה התחלתי עם זה? אני, הביל ווטרבך, כאילו, אין צריך אין דאגות, שחרר אותי, לא רוצה לדעת שזה אפשרי, לא רוצה לדעת שזה אפשרי. לא הולך. ממש. אני מסכנה. כן, בדיוק, וטוב לי במסכנות שלי. כן, בא לי להיות מסכנה, לא בא לי כלום. מבלי לדעת שאני יכולה לא להיות. מה שהכי תסכל אותי זה שאני ידעתי שאני יכולה לעזור לאנשים, כאילו ראיתי את זה בידיים, הרגשתי את זה. אני ראיתי את החיוך של האנשים, ואני לא יכולה להמשיך, כאילו... ואת לא יכולה לגעת בהם. ואני לא יכולה למשוך אותם אליי, זה שיגע אותי, כאילו. כן, וואו, וזה תקיעות. זה תקיעות מאוד גדולה, כי את חובה את זה. רוצה לממש את עצמך גם. זה חלק שמחובר לאירוע. את המתנות שקיבלתי לתת. כן. אז כאילו, איך אני לא... אני ממש... אני זוכרת שכשאני התחלתי לטפל, אני אמרתי, ואני צריכה לצאת לעבוד, כי מבחינה כלכלית זה לא באמת. זה לא באמת המחשבה של מה שאת רוצה ליצור, למה שבאמת קורה בפועל. לוקח לו קצת זמן להגיע. חד משמעית, ואני זוכרת שחיפשתי עבודה וחיפשתי, והייתי מעט חשבונות וחשבת שכר, מי שלא מכיר את הסיפור, תחזרו אחורה, יש סיפור שלם. 10 שנים עשיתי את זה, ואני הגעתי למצב שבא לי להקים מזה, ממש בא לי למות, כאילו, אני עושה הכל חוץ מזה, ברמה הזאת, אבל אין ברירה, זה הדבר שאת יודעת לעשות, ואת חייבת להכניס כסף. ואני זוכרת שכבר התחלתי לטפל, כבר הייתי בזה, כבר עשיתי שינוי,
אגב, זה היה לפני שקמתי בוקר אחד עם חצי פנים משתוקות. זה היה לפני, וואו. זה כבר התחלתי, כי התחלתי כבר תהליך, אבל עוד לא הייתי בפסנתר על הראש. באולין, כן. עוד לא הייתי אולין. אני זוכרת, ואז אמרתי לעצמי, טוב, אני זוכרת שהסתכלתי ואני התקבלתי לעבודה. ואני בכיתי את חיי, ותבינו שזו הייתה עבודה משעה 10 עד 3, 9 נטו. חלום. שרק התחלנו, כלומר, אני רק מתחיל איתך ב9 נטו, מהר מאוד את יכולה לעלות, אם תוכיח את עצמך וזה. ואני בכיתי את חיי. לא רוצה לעבוד. ואני זוכרת שניר, נכנסתי לאוטו, בוכה, מתה, בוכה. הוא אומר לי, מה קרה? לא נורא, לא התקבלת, הכל בסדר. הכל בסדר, אנחנו נמשיך לחפש. התקבלתי, אני לא רוצה לעבוד. הוא לא מבין, נראה לי באותו רגע הוא הבין עד כמה, ודרך אגב, זה מה שגרם לי לקום בוקר אחד וחצי פעמים משותקות, כי הלכתי לעבוד, כי צריך, כי אין ברירה, וקמתי בוקר אחד עם חצי פעמים משותקות. כאילו, אם לא הבנת עד עכשיו, שאת לא בייעוד, עכשיו זה מעניין, למה? כי היקום היה לו את התוכנית שלו. למה? כי אני בוויז'ן, מטפלת ענקית, עוזרת לאנשים. אגב, תמיד אמרתי, אני אפתח שיטה, לא אני שיטה, אני מטפלת את האילינג. אני אפתח שיטה, אני הייתי בטוחה שנפתח שיטה. אבל חלומות והגשמות מאוד מאוד רחוק. והפער הזה מייצר תסכול ותקיעות גם. כי אם את מתעצבנת על איפה את היום, לעומת מה את שמה, הפוטנציאל הגדול שאני יודעת שקיים בי, אבל אני לא, אז תסכול והלקאה ושיפוטיות. ומה הבעיה הכי גדולה? שאנחנו לא מרגישים. לא תסכול, לא מועקה, לא שום דבר. אנחנו פשוט מדחיקים ומדחיקים ובולעים ובולעים ובולעים, כי אין ברירה. אני לפעמים הולכת לעבודה, בוכה כל הדרך עד שתי מגיעה לעבודה. ברמה הזאת כאילו, ככה, ברמה הזאת. זאת הייתה הרמה. זה חיים קשים לחיות. מאוד, מאוד. עד שבוקר אחד קמתי עם חצי פנים משותקות, ואז כבר לא הייתה לי ברירה. כי אז הבנתי, אמרתי, רגע שנייה, מה קורה פה? כאילו. מנסים לנער אותך. לנער אותי, ולגרום לי להבין שהכל בסדר. ואז כבר הייתה לי תוכנית, כי נכנסתי להיריון, ואז כבר היה לי הכל, אני אצא לשמירה, אני אעשה ככה, וזה בול מה שהיה. כי תבינו עד כמה המיינדסט היה כבר שם, שאמרתי, אני יוצאת לשמירה בחודש ראשון. איך עשיתי את זה, לא יודע. יצאתי לשמירה, ואמרתי, אני מסיים את השמירה, אני מתפטרת, יש לי 3 חודשים ככה וככה, אני לא יכולה לחתום, אחר כך אני חותמת, מסיימת לחתום, אני פותחת עוסק פטור. וזה בול מה שהיה. וזה התממש בול, היו קשיים. ברור. תמיד. אבל יש משהו בזה שמצמידים אותנו עם הגב לקיר, שהיא נקודה טובה, היא לא נקודה רעה. אני אוהבת ייאוש. תני לי להתייאש. כי כשאני מתייאשת, פתאום הידיים פתוחות, בורא עולם גדול עליי, זה עליך. די. ואז את בקבלה. נכון. ואז יש מקום ליקום לעבוד. לשפע להיכנס. ממש, זה כשאת משחררת משהו, שאת אוחזת בו, הוא אוחז בך. בדיוק. כשאת משחררת אותו, ובדיוק יש לי טינטון באוזן, זה תקשור, מי שרוצה להגיד לי משהו, תעבירו ידע. וזה ממש ככה, כי המקום הזה של להגיד, כן. אני מתמסרת. אני גדול עליי. גדול עליי. וזה הרגע של לבוא לטיפול, אגב. בדיוק. זה הרגע של לבוא לטיפול. זה הרגע שאני מתמסרת, ואומרת, די, אני למדתי, הבנתי, אני צריכה ליווי. צריכה אחד אל אחד, צריכה מישהו שיקח אותי יד ביד, כי הרבה אנשים מגיעים, עשיתי הכל, פטריסיה, הכל. ואז הם מתחילים להגיד, עשיתי NLP, ועשיתי זה, ועשיתי זה, ועשיתי זה. מה עשית? לא עשית כלום. איפה לטפל בעצמך? לא, גם הייתי את זה פסיכולוגי. לא רלוונטי, עם כל הכבוד. מדברים פסיכולוג ולא יצא כלום. אנחנו לא פסיכולוגים כאן. אז את לא ניסית הכל. וזה הרגע לשינוי. אז אם את לוקחת את המחשבות שלך של פעם, של כל החרדות וכל האמונות המקבילות שהיו לך, והמחשבות שלך גם על כסף והכל, איך את היום? הפוך לגמרי, משהו. וואו, רגע, שנייה, אפשר להתעכב על זה? כן. איזה הפוך לגמרי, כאילו בכזה פשטו, איזה מדהים זה לשמוע את זה, להגיד את זה בכזה. אני גם מסתכלת את הדברים אחרת. הנה, היום למשל, היה לי, אני עובדת בחברה של פרויקטים בבית, והבוס שלי אוהב להלחיץ אותי. את צריך לעשות את זה, אני בכל הבוקר, פתאום החרדה עלתה, אבל יש לי את הכלים. אז ישר, אני מתחילה להגיד, אני לוקחת על עצמי אחריות, נשמתי, לקחתי נשימות, זה תלמידה טובה, לקחתי את הכלים, וכאילו לקחתי את זה בצורה אחרת, לקחתי את הכלים שאני יודעת, נשמתי, עשיתי, והבוס שלי אמר, אני לא עולה לפגישה, ונרגעתי, ועשיתי את העבודה בשקט.
את זוכרת שבאת, היה איזה מפגש אחד, שהיא באה והיא הייתה כולה בסערת רגשות. כן, התקשרתי אלייך אמרתי, אוקיי, שמתי את הדפים בצד, אמרתי, אני איתך. אנחנו עכשיו מתמסרות. הייתה חרדה כאילו. תקשיבי, וזה עשה איזה סוויץ' למחרת, הלכת לעבודה ואמרתי, תקשיבי, את לא מבינה, אני לא יודעת מה קרה. פתאום הוא לא זה ואני לא נלחצתי ואמרתי לו, והכל איזה... לא, היה לי שיעור נגד הבוס שלי, כאילו, היה צועק והייתי נלחצת, עבודה חדשה, ואני התחלתי לחפש עבודה אחרת, את זוכרת, הלכתי לרעיונות, אז הלכתי לחפש, אני לא יכולה להתמודד איתו, הוא צועק, הוא מלחיץ, הוא בן אדם שמאוד מאתגר אותך, הוא בן אדם מקסים האמת, אבל הוא אוהב, וזה היה סוג של שיעור, בוא נראה מה... ואני מתקשרת למור, אני לא יכולה ללחץ, אני לא יכולה לנשום, אני ללחצת, ירדתי הבית למטה ודיברתי איתך בטלפון, כי לא יכולתי לנשום ולא הייתי נלחצתי ולא נשמתי וזה, ועשינו תרגיל. עשינו והחזרנו לסנטר, ומה בי יצר את זה. ועל מה זה ישב בעצם, על מה ישב הפחד הזה מהבוס? זה המקום של ביטוי. היא הייתה נעלמת באלף. והמקום הזה יוצר רעידות ופחד, כי היא לא באמת מביעה את האמת שלה, כי מהפחד מהתגובה שלו. ומי היה כזה בחיים שלך? מעניין לדעת. אבא, אמא. מאיפה באה האנרגיה הזאת שאת נעלמת כשאת רוצה... לא חושבת שזה משהו מהמשפחה שלי היום, אבל... לא, היום לא, ברור. אבל אם תקחי את זה אחורה, כי את מתארת פה מצב של fight, flight and freeze. כן, לא רציתי להביע את עצמי, לא רציתי, פחדתי להגיד, אני יודעת שאני הייתי בילדות, פחדתי לדבר. לא יודעת אם זה משפחה באמא, אלא עד גיל מסוים, כי אני חושבת בשיעור, נכון, הילדים צועקים, אני פחדתי לפתוח את הפה. הייתי שותקת ולא מדברת. כאילו, תקופה מאוד ארוכה, עכשיו זה עולה פתאום, כאילו, לא חשבתי על זה בכלל. הייתי... היום אני כאילו, מה אכפת לי, כאילו, מקסימום. איזה מקסים. את יודעת איזה דבר ענק זה מה שאת אומרת? ריפוי צ'קרת הגרון זה אחד הצ'קרות שחסומות אצל רובנו, וריפוי צ'קרת הגרון זה ממש אחד הדברים הכי חשובים, אני חושבת, כי זה הבאה, זה להביע את מי שאתה. נכון. ועוד משהו, הייתי בעבודה, לפני העבודה הזאת, הייתי בעבודה חודש, וגם היה לי כזה בוס, כנראה זה כאילו, וברחתי, כאילו אמרתי, זהו, אני לא מוכנה שידברו לגמרי, והלכתי הביטה, ועזבתי אותו. ואז מצאתי עבודה, ואז כאילו, הבן אדם הזה בא וכאילו, השיעור הזה יבוא אלייך, את לא יכולה לברוח, את צריכה להתמודד איתו. ואז הוא בא אליי בצורה, היום כאילו אני עונה לו, ואנחנו מגיבים, והוא גם שהוא מתעצבן, אז אני אומרת לו, תשמע, זה מה שאני חושבת, וכאילו... יואו, איזה מדהים. זו קפיצה מטאורית מבחינתי. זו קפיצה מטאורית מבחינתי, לעמוד מול דמות סמכות. בואי, כולנו גדלנו, בבית ספר המורה יודעת יותר טוב, אתה ילד, אמא ואבא יודעים יותר, תמיד יש מישהו שיודע יותר טוב ממך, ואומר לך, אתה לא מבין, אתה לא יודע, שקט. אוקיי? נוצר איזשהו פחד מדמות סמכות, וזה הולך ומשחזר את עצמו, בתפאורה שונה. לא סתם, זה בן אדם כאילו שכאילו מאתגר אותך בכוח. לא נכון, לא יכול להיות, אלא, אתה כאילו ממש צועק עליי, אלא, נו באמת, אל תחשבי קצת, כאילו, וזה מלחיץ אותך, היום אני יודעת להגיב לו, נועם, זה מה שאני חושבת, כאילו, אין לי פחד לבן אדם. אני לא מפחדת לטעות. כן, לא מפחדת. אני אגיד את האמת שלי, זה אחד הריפויים הכי חזקים, אני חושבת, בעניין הזה, כי אנחנו מפחדים להגיד את מה שיש לנו, בגלל שבזמן אמת אנחנו ילדים קטנים. נכון. ילדים קטנים בזמן אמת, גיל 5, בדיוק היה לי סשן עם אחת המטופלות, אז היא אומרת לי, פטריסיה, אבל ככה וככה קרה לי השבוע, ובזמן אמת פשוט בכיתי. אמרתי לה, נכון, בת כמה היית? בת כמה היית באותו רגע? אמרתי, אבל יש לי המון כלים. אמרתי לה, כן, אבל בזמן אמת את בת 5. יש כפתור, הוא לוחץ על כפתור. ולילדה הזאת אין כלים. מה היא מבינה ילדה הזאת? שום דבר, היא רק צועקת לעזרה. נכון. יואו, אמרתי, עכשיו אני מבינה הכל. איזה חמודה. ברור, כי זה מה שקורה. ומה שקורה לנו מול דמויות סמכותיות בעיקר, קשור לשלושת היפים שלנו, שיושב במקור הגוף, יסוד היצר. וזה באמת המקום של ילדות הקטנה שלנו, ממש. גם זה שאת לא דיברת בבית ספר, לא הגיע מהבית ספר, זה הגיע מהבית. כנראה זה עמוק ואת לא זוכרת. לא זוכרת, לא. אבל זה דברים ממש קטנים, זה משהו שאמא אמרה או אבא אמר, שבאותו רגע את הבנת שאת לא יכולה לדבר, או שאם את מדברת את נשמעת לא בסדר, טיפשה, כל מיני כאלה. ואז מתוך המקום הזה, את מחליטה שאת לא מספיק חכמה, או טובה, או בשביל לבטא את עצמך, וזה ואז זה בא לידי ביטוי בבית ספר, בבית ספר זה המקום שאנחנו חווים את כל ה... אני יכולה להגיד שלא הייתי מדברת בבית ספר, ואז הייתי באה לשכונה,
כסחת ילדים. מוציאה את זה בצורה אנרגית. בדיוק, כי את כל התסכול, את מוציאה במכות, כי לא ידעת לדבר. לא ידעתי איך להגיד את זה. זה קלאסי לתסכול של ילד. עשינו, את זוכרת, היה זה גם קטע שחזרנו לקטע שאני בשכונה, והילדים פגעו בי, כי לא זוכרת מה הם עשו, כאילו מאוד כעסתי עליהם, ובאתי לה, ואז כאילו עשינו ממש שחזור, מה את אומרת? עשינו תיקון, ציר זמן, תקראנו את הזמן, ואת הזה עם ההורים שלך שהיית בסלון, והיא שמעה איזה 2 משפטים, ומתוך זה הסיקה משהו, והחזרתי אותה לשם, אמרתי לה, קומי, לכי לסלון, תקשיבי להם עד הסוף לשיחה. וזה היה משהו אחר גם? אני מדברת לך, הכל בדמיון, הכל כאילו בפנים, תיקנו את ציר הזמן. זה מטורף. כי הקשבנו, ואז גילינו משהו אחר בכלל, כי ילד מפרש משהו אחר. מפרש, פרשנות. ילד מפרש דברים, לא בהכרח נכונים, וזה הולך איתו כל החיים, יחד עם זאת. זה מדויק. נכון. מדויק למי שאת היום. מדויק אלייך גם בתור אימא, שאת לא תעשי דברים שאימא עשתה, ואת לא תתנהגי כמו אבא. אז זה משהו שאנחנו לוקחים את זה איתנו. כן. לא פחות חשוב, זה חלק מההתפתחות. אני חייבת להגיד שהריפוי האמיתי, הכי כנה, זה כשבן אדם מסתכל ויגיד, אני לא משנה כלום ממה שחוויתי. נכון. כלום, אני לא מתחרט על כלום. ואני רוצה להוסיף שהזווית לראות את זה היא איזה תכונות חדשות רכשתי מתוכי בעקבות האירוע הזה. זה אומר שכשהייתי לבד, מה רכשתי? רכשתי עצמאות. אני לא תלוי, אני יודע להיות, אני מהמם, קיבלת מתנות שלא היית יכול לקבל אם לא היה קורה הדבר. לגמרי. אז יש לי פה רווח שהוא משרת אותי. הייתי חייבת לעבור את זה כדי שאני אהיה הבן אדם הזה, כדי שישרת אותי במסע שלי, כי זה המסע שלי. לא רק זה, גם זה לא מובן מאליו, כאילו, הרבה אנשים מגיעים למקומות כאלה של, לא יודעת מה, קשה להם בבית, או זוגיות לא טובה, או בכלל דימוי עצמי מאוד מאוד נמוך. אבל היא נשואה, ויש לה ילדים, ויש לה בעל מקסים, אבל היא כזה מתמודדת עם דימוי עצמי. ואז היא באה ואומרת, אבל פטריסיה, למה אני כזאת? למה אני לא רגילה? למה לא כמו בן אדם רגיל? ואז אמרת לה, תעצרי, הכל בסדר איתך. את בת 40, נשואה, יש לך 3 ילדים מקסימים, יש לך בעל מקסים, נותן לך הכל, אוהב אותך הכל. אז הדימוי עצמי שלך נמוך, אנחנו נעבוד על זה. יש נשים, בנות 40, רווקות. שלא, אין להם ילדים, אין להם שום גבר שיואב אותם, הם אולי אפילו משקל עודף באיזה, לא יודעת מה, 50-60 קילו יותר. זה לא מה שאפשר לפתור אותו ופרופורציות. נכון. פרופורציות, נקודה. ואז כאילו זה באמת נותן פרופורציות של כל מה שעברתי, ומי שאני היום, זה בזכות. וזה לא מובן מאליו, לא מובן מאליו כלום, שום דבר. כל מה שאת נמצאת. גם הבחורה הרווקה הזאת, אבל היא בסדר, ויש לה 2 עיניים ו2 אוזניים, והיא נושמת, והיא בריאה, והיא גם אם כואב לה משהו, אבל עדיין היא נושמת, היא עדיין בולעת, גם זה לא מובן מאליו. נכון. מה זה השיר? עיניים, ידיים, שיניים, רגליים, זה... יפה, זה השיר. זה השיר, ממי, כולנו השירים, שתבח השם, תודה לאל. בדיוק, זה השפע, אבל כשבן אדם יודע להסתכל במקום שהוא נמצא, ולהגיד תודה על מה שיש לי, זה מה יש, כל מה שעברתי היה מדויק למי שאני היום, זה הריפוי האמיתי. נכון. זה הריפוי, ושאני לא מוכן לשנות כלום, כלום. כל מה שעברתי היה מדויק, לא משנה כלום מה שעברתי. זה מגיע כשאני מתחיל לאהוב את עצמי היום, אז אני יכול לאהוב את כל מה שקרה לי, כי אני אוהבת מי שהפכתי להיות. וזה המסע הוא אהבה עצמית. זה כמו שסתם קופץ לי, אני עם אמא שלי אף פעם לא היינו בקשר, כאילו היום יותר, אבל אף פעם לא הייתי החברה הכי טובה שלי, בוא נגיד שאני עם אמא של פאטי יותר קרובה מאשר לאמא שלי, ועשינו שיעור מול אמא, למרות שהיה לי, לא מצא חן בעיניי הרעיון, אבל כן היה צריך. אז כשאתה מעלה את הנשמה שלה מולך, אז היא אומרת, אני, בגלל מה שהייתי, את, כאילו זה, את הפכת למה שאת, כאילו היית צריכה אמא כזאת כדי שתהיה את, כמו שאומרים, לא צריך להגיד את זה. בדיוק, את חתמת את ההסכם לפני זה, שהיא תהיה כזו, כדי להוציא ממך את התכונות שאת צריכה לרכוש מתוכך. בול. כן, לא סתם, כאילו... יותר מזה, אני אגיד, אחד הדברים שאני הכי אוהבת זה שחרור מול הורים. הכי אוהבת בעולם את הסשן הזה. זה הכי קשה נראה לי. אני אגיד לך, זה סשן שהוא מטלטל. אני אסביר רגע למי ששומע, ששחרור מול הורים, זה בעצם סשן שקורה לקראת הסוף, באמת, של תהליך הראשון, כי יש כמה שלבים בכל תהליך, והוא בעצם הרגע הזה שאני מסכימה
לרפא את המערכת היחסים הפנימית. כי המערכת היחסים הפנימית זה אמא ואבא, וכל עוד אני לא בקשר טוב עם אמא ואבא, אני לא באמת בקשר טוב עם עצמי, מול עצמי, ובחלקים בתוכי, כי אנחנו מורכבים. ואחד הדברים שאני אומרת לאנשים אחרי שאנחנו עושים את השחרור, אז בעצם זה רגע מסוים, שאנחנו מזמנים את הילדים הקטנים, ובאמת, באמת יש לנו את הבמה, לשפוך כל מה שלא העזנו לומר, כי מי מעז להגיד לאבא, למה עשית לי, למה דיברת, למה היית כזאת, איך היית כזאת? אף אחד, זה לא נעים, זה לא בסדר, זה לא מכבד, זה כבד את אביך ואת אמך, כאילו. יש לנו את כל הדבר הזה, שלא מאפשר לנו באמת להגיד עד הסוף מה שאת רוצה להגיד. כמה פעמים הסתובבת וקיללת את אמא, כאילו בתור ילדה, או ייחדת לה שמשהו יקרה, שלא תחזור הבית, אז וחלילה, אבל תכלס, לכולנו זה קרה. נכון. יפה. אז זה הרגע שבאמת אני מזמנת את הילדה ואני נותנת לה. ואז בסוף, תמיד יש את החיבור ואת מה התפקיד שלך בחיים. נכון. ומה היא באה ללמד אותך, ואז יש חיבור ושחרור גבלים אנרגטיים שהוא סופר חשוב. אני חייבת לומר שלפעמים זה לא נגמר בסשן אחד. נכון. צריך עוד כמה סשנים לזה, וזה בסדר. לפעמים גם צריך לערב גם גלגולים. אבל בסופו של דבר, בסוף, כשאני עושה שיקוף עם המטופלת, זה אחד הדברים שלימדתי אתכם, זה המסקנה, התובנה בעצם, שלהורים יש את התפקיד הכי חשוב בחיים שלי, וזה לא מה שחשבנו. נכון. מה זה אומר? זה אומר שאני חשבתי שההורים שצריכים לפנק אותי, ולאהוב אותי, ולעטוף אותי, ולא. ההורים שלי באו להביא לי את הכפות הכי חזקות. הכי חזקות. זה אומר שאם מישהו יעשה לי רע, במרכאות, זה ההורים שלי כבר בגיל קטן, כדי לעצב אותי. כדי להפוך להיות מי שאני. עכשיו, אם אבא עשה את זה, ואם אמא עשתה את זה, תודה רבה. בעצם מיליתם את התפקיד נאמנה. לי יש בראש, כמו השיר הזה, לא בחרתי לבוא לעולם, לא בחרתי את שמי הפרטי, תשחררו. יש להם תפקיד פיזי, שזה לחנך אותנו, יש להם תפקיד רוחני מאוד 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 חזק. מאוד. ואם אני מבינה שאמא עשתה את התפקיד שלה, נכון. היא עשתה את התפקיד שלה, הרוחני, מה שהייתה צריכה לעשות, אז זה זכות. הם המורים הכי גדולים שלנו. הם המורים הכי גדולים, אז על מה אני כועסת? בדיוק. אז על מה יש לי לסחוב מיטן? אז רגע, שנייה, עכשיו אני גדולה, ויש לי ילדים, והכל בסדר. תודה! ופה יש שחרור. מאוד. פה יש שחרור מאוד גם גדול. יש משהו בסשן שאנחנו חוזרים ורואים אותם כילדים קטנים. נכון. וזה... זה אחד הדברים הגומרים. זה... הרי... החמלה יוצאת לך, למה חוזרים לילד הפנימי? עוד אחת מהסיבות שאנחנו חוזרות לילדה הפנימית, אתה לא יכול לכעוס על ילד בן 3. נכון. וזה נגיד נאדר בוטו, אני לקחתי את זה ממנו, כל הזמן אומר, תמיד תדמיין, אתה לא יכול, יש הרבה יותר חמלה. נכון. עבור לילד שאתה רואה אותו, אפילו אם זה בדמיון. וכשאנחנו מחזירים את ההורים שלנו לגיל הזה, כשאנחנו רואים אותם ככה ומבינים למה הם כאלה, זה ריפוי. נכון. זה ריפוי. נכון, אני מסכימה לגמרי, שהמקום הזה עם ההורים. למה? כי גם המקום שלנו, אנחנו צריכים איזושהי חמלה. בדיוק. רגע, שנייה, אבא שלי פעם גם היה ילד. בדיוק. וסביר להניח שהוא חטף הרבה כאפות. הוא עוד סינן שזה הגיע אליי, בדיוק. הוא חטף את הוא האקסטרה. סינן, בדיוק. כן. ועוד לא רק זה, גם חייבת להגיד שאף אחד לא באמת חיבק את הילד הזה. ואז יש איזושהי חמלה מאוד גדולה. והבנה, ושחרור. וכשזה קורה, אני יכולה להגיד לכם שאפשר לראות את זה פיזית, בן אדם, שמתחיל סשן, מסיים את הסשן באותו סשן. נכון. משהו משתחרר לו בפנים, משהו בפנים, ברמה של, אם עד עכשיו שמת לי מחסום, פתאום טק. נכון. את החברה הכי טובה שלי. זה כאילו משהו קורה בפנים, אי אפשר להסביר את זה. כן. באנרגטי. לא, זה אחד הסשנים הכי חשובים. וחזקים ועוצמתיים שיש. כי בואי, באנו לפתור פה את הקונפליקט של ההורים שלנו. זה חלק מהמשימות שלקחנו על עצמנו כנשמה בעולם הזה. בדיוק. וזה אחד הדברים הכי חשובים, וזה בונה לנו, זה בונה זה התסריט של ההצגה, התפאורה תשתנה, אבל זה התסריט. זה היוצר, הבמאי, זה לא סתם קיבלנו את זה. זה חשוב מאין כמו טוב, והריפוי הוא תמיד מול ההורים. נכון, אני מסכימה, ואני שמחה שהיא מימה יותר טוב. וזה עבודה, זה לא אומר שזה נגמר, כי איך אמרו לי, אבל פטריסיה, היא לא עשתה שינוי, אני עשיתי. נכון. יחד עם זאת, כשאני בחמלה, ואני במקום אחר,
ואני במקום של אהבה אליה, במקום של הבנה, שהיא לא תשתנה, זאת אימא, לא יעזור כלום. יחד עם זאת אני צריכה להגיד לה תודה, ואני לא לוקחת באופן אישי שום הערה, אמרה, דיבור, ואני מבינה שזה שאלה לגמרי, וזה לא אומר עליי כלום, אז יש הרבה ספייס למערכת יחסים טובה, מה שחשוב מאוד. זה מדהים. יו, איזה כיף לי שאתם פה, באמת. אנחנו באורות כאילו, תקשיבי, גם לנו זה. סגירת מעגל. אני יכולה להגיד שלעבור דבר כזה, א', כל היום ממליצה לכל אחד לחקור את הנשמה שלו מבפנים וגלגולים וכל הזה, כי זה עולה לך דברים, מה שאתה, תוך כדי, אתה הולך לאלף, ותוך כדי אתה מגבל ד' וג', כי היקום מכוון, מה שאתה צריך לקבל, אתה תקבל. זה משהו מדהים, כל טיפול אתה מגלה דברים, ואתה פותח דברים, ואני יכולה להגיד לכם שהיום, אם היה קשה לי לגשת לציור, היום אני כל שישי שבת, אני מקשקשת ומציירת, ואני נפתח לי משהו, כאילו... את לא מקשקשת, את מציירת? מציירת, לא, אני יושבת בכיף, יש לי את הסקצ'ר בוק, ואני יושבת זה ככה, ופעם הייתי... חוששת, היה לי סוג של מעצור. היום, כל היום אני קונה קנבסים ומציירת ומקשקשת. איזה ביטוי, הרי זו מתנה שקיבלת, כן, כאילו נפתח, לא, אבל זה נפתח, כי אז כאילו, זה היה בגיל 16-17, הייתי יושבת ומציירת ושומעת אינדיאנים וכל זה. את זוכרת שעלה לנו שבגיל 6 הפסקת לצייר דברים כהים ודארק, חסמת את זה, ואז בעצם חלק מהרגשות שלך לא באו לידי ביטוי. נכון. ואז הפכת להיות איזשהו נם, וזה גם משהו שעבדנו עליו. כן, אמרתי, כאילו, אז אמרתי לעצמי שאנשים לא יאהבו את זה. הייתי מציירת גולגלות ושדים וכל מיני. זה מראה משהו פנימי, מהילדה. אני נורא אהבתי את זה. כאילו זה היה, אני חושבת על זה, הייתי מציירת בעיפרון, וזה היה סוג של תקשור. כן, סוג של, כאילו, בלי לחשוב, היה יוצא לי דברים, כאילו זה. חייב לעבור בחושך, זה חלק מהחיים. והיום בעצם את מציירת דברים שהם מעצימים, פתחת אתר גם. יש לי אתר, כן, אני מציירת עצרות, כאילו, להגיע לאנשים כאילו דרך התודעה בצורה כזאת, דרך ציור וכל מיני. גם ציורים לקליניקות, בואי, זה גאוני. מהמם. זה גאוני. קליניקות, ציורים מיוחדים, ספציפיים, אנרגטיים, זה... אני והילדה הקטנה שלי, כאלה ציורים. מקסים. היא ציירה לי ציור, היא בסיום התהליך, היא הביאה לי מתנה ציור שלה. היא באה עד הרצליה. אין, מדהימה, באמת, שכל המטופלות שלי יהיו כמוה, ממש, פשוט. לא, איזה כיף. לא, גם הכל כאילו נפתח גם קטע של השפע. אין לי פום, לא זכיתי בלוטו, כן? אבל פתאום יש לי את העבודה, ונכנסים כאילו, פתאום תתקשרי לי, פתאום אנשים, אני אפילו לא מפרסמת. תעשי לי זה, כאילו כל מיני כאלה, פתאום מישהו התקשר אליי, אני חייבת שתעשי לי טיפולי אקסס. מאיפה באת? כאילו, זה מגיע אליך. איך יכול להיות יותר טוב מזה? כל מיני כאלה דברים. הכל נפתח, הנה, בבקשה. נכון. גם המקום הזה שהיה לה, שעבדנו עליו, הוא מבחינתי היה הכי חשוב. היא לא הסכימה לעצמה להרגיש. נקודה. לא למעלה, לא למטה, לא בצדדים. היא לא הסכימה לעצמה להרגיש. ואחר כך הייתי שומעת את השיר, היה לי שיר סקצ'ר, סטיצ'ס, לא יודעת למה. כל פעם קפצתי לראש, הייתי מדליקה, בוכה, מה זה בוכה? זה לא שיר עצוב, זה שיר סטיצ'ס, אם שמכיר. הייתי באה לבד בבית, מדליקה אותו ובוכה, משחררת. שלחתי אותה לבכות, אמרתי, אני רוצה שאת תבכי השבוע. איזה מטפלת אומרת דבר כזה? אני רוצה שאת תבכי, את תשימי שיר, תתחברי לעצב, ואני תבכי, תוציא, תרשי לעצמך להרגיש. זה מה שבאנו לחוות פה, חוויה רגשית. מקסים, וזה עבד. עבד. וואו, בנות, איזה כיף. תודה רבה. לא, בא לי עוד שעות, כאילו, לא הבנתי, סיימנו, לא הבנתי, באיזה קטע. אנחנו כבר שעה. רק דבר אחרון שאני רוצה מאלה, אם את יכולה, עכשיו אנשים שומעים אותך, והם נמצאים בדיוק במקום ההפוך. אז אם יש לך כמה מילים, משהו להגיד, ככה מתוך ההמלצה האישית שלך, מה היית ממליצה להם לעשות? אל תפחדו לחקור את הראשונים, כאילו, כן תלכו, כן תנסו, אפילו פעם אחת. כי ברגע שמשחררים את זה, בוכים, אל תפחדו לבכות, תבכו, משהו נפתח, משהו, כשפותחים משהו, נכנס דברים אחרים. אל תפחדו לטפל, לבדוק, לשאול, כאילו להיות במודעות אחרת, לא אני לא רוצה, זה מה שיש. אל תפחדו, כאילו לא. אז תודה רבה. תודה לכם. אני חייבת להגיד שאם אהבתם את הפודקאסט, אז תשתפו אותו עם אנשים שצריכים לשמוע את המשפטים האלה, את השיח המדהים שהיה לנו כאן, באמת. תשתפו אותו גם בסטורי, אתם יכולים לתייג אותי, אני אתייג אתכם חזרה. תודה רבה לכולם, ואם שאלות אז תשאלו, אנחנו נענה באהבה. אנחנו נתראה בפודקאסט הבא. ביי ביי. תודה רבה, פטריסיה. באהבה.